מה אתה רוצה שם? קפה. אני לא יודע אם אתה רואה חדשות, אבל נראה. קפה. טוב, עכשיו יצאנו החוצה לקנות נייר למדפסת, כי הבנו שבחמש סוגרים את הכל. היום בחמש, שזה אוטוטו, הולכות לצאת הנחיות חדשות. אחר הצהריים מתחיל הסגר. זה אופישל. אנחנו ממהרים הביתה כדי להספיק לשמוע את ההנחיות החדשות. אמרתי לדביר, די, נמאס לי. אני הולכת לקנות פומפייה. הפרק החדש! אתמול היה פרק נהדר, ובכלל, מתחילת הסדרה, אני במתח. אני לא יוצא מהבית. מאיה, כמה זה 100 מטר? לא יודעת. בטיול ה-100 מטר שלנו תוכלו לצפות, קודם כל, יש לנו כאן צמחייה מרתקת. באמת, אם אני אמות בגלל זה, זה יהיה מה זה מביך. בתקופה הזו גם אפשר, אם בשקט, הנה זו שקית, שקית כתומה, מתרחקת לידה ברוח. שריד מהתקופה הזאת, אני לא יודעת אם אתם רואים, מדובר בכפפה משומשת, מראות מדהימים של טבע. ג'רי? הביתה. ג'רי, הביתה, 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 אין פה סגר, יופי.